לפניכם בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני ליצחק לאור. ערב טוב. ערב טוב. איך הכרת את חנוך לוין? הייתי חבר בארגון שמאל שנקרא שיח. עוד לפני זה הייתה הפגנה מול הקאמרי נגד מלכת האמבטיה. אני עמדתי שם והתווכחתי בכל רם נגד אחד שנקרא אז יאשה קזקוב. הוא עמד עם מעיל אור שחור, אני זוכר, והיה מאוד מאוד חריף. אני הייתי חריף עוד יותר. לימים הוא נעלם ואמרו לי שהוא היה איזה משהו שושו, אבל חנוך עמד בצד וראה אותי. אחרי זה נפגשנו עוד איזה פעמיים באירועים של שיח, זה ארגון שאני השתייכתי אליו. הוא היה קרוב לבנקי, אבל לא היה חבר בנקי, נכון? הוא היה התקרב לבנקי בזמן... לצד הסנאיסטי של בנקי, אבל זה לפני... ברית הנוער הקומוניסטי הישראלי. לפני 67, כן. לא היה ממש חבר בנקי. לא, אף פעם לא. הוא היה באוניברסיטה קרוב אליהם. נו, אז זה היה בהפגנות, ו... ואז הכרנו. אחר כך, אני זוכר, זאת אומרת, פגישות חטופות כמו, למשל, כניסה שלי להצגת חפץ שבא בחדר המדרגות, הוא אומר לי, במעלה המדרגות לקאמרי, הוא אומר לי, אבל זה לא פוליטי. אמרתי לו, בסדר. הוא חשב שזה לא בשבילך, לא פוליטי. לא, הרגיזו אותו אז הביקורות שזיהו כל דבר כ... היו כמה ביקורות שעשו זיהוי בין מלכת אמבטיה לבין חפץ. וזה התרגיז אותו. הוא לא אהב את זה. הוא היה מאוד רגיש לזה, לעשות הפרדה בין הקומדיות שלו, בין המחזות שלו, לבין הסתירות הפוליטיות. מאוד מאוד רגיש. אחר כך הוא בעצמו פנה אליי, הוא קרא שיר שלי בעיתון, שירים שלי, ופנה אליי. וכך הפכנו לחברים on and off. ממש חברים או בעיקר on and off? קודם כל, כשאתה סופר או כשאתה עובד, אתה תמיד חברים on and off. זה דבר ראשון. בשנותיו האחרונות היינו ממש חברים. ממש. מה עד כדי כך שמה, היו שיחות אינטימיות על עצמו, על הכתיבה, הרי הדברים שהוא לא אמר ברעיונות, כי הוא לא נתן רעיונות, והוא גם לא כתב מאמרים חוץ מאחד, גם רעיון היה פחות או יותר רק אחד. אז מה, איתך הוא ניסח דברים? בוא, תראה, קודם כל, היו לו חברים הרבה יותר קרובים ממני, זה ברור. איך אני יכול להצביע על זה? כי עובדה שלי לא היה כינוי, ולחברים שלו הקרובים מאוד, הוא המציא כינויים. כן, ממש סוג הזה של השמות שלו במחזות. כן, ממש. קודם כל. שנית, דיברנו הרבה מאוד על ספרות בכלל, הרבה מאוד, תמיד על ספרות. הוא היה אוהב ספרות גדול. ואוהב תיאטרון גדול, ואוהב קולנוע גדול, והרבה מאוד דיברנו על זה. ולשאלתך יותר ספציפית על הדברים האישיים באמת, אז כן, היינו מדברים על זה, אבל אני כמובן לא אומר לך. מה? חבל, למה? כי אתה הרי הבטחת שתכתוב ביוגרפיה, שם תהיה צריך לכתוב את כל הדברים האלה. אז בואו נגיד, נחלק את זה ככה. קודם כל, מה שהייתי חושב, שחנוך לא היה רוצה שאני אכתוב. לא תכתוב? שהוא אמר לי, כלומר שהוא המקור, אני לא הייתי כותב. הספר לא קודם להבטחות האלה? לא. זה, אם אתה רוצה, זאת האמונה שלי באלוהים. אני הבטחתי לו ואני לא אפר את זה. מעניין. הספר לא מנצח. לא. אני צריך להגיד לך דבר נוסף אפילו. אני כתבתי את הספר שלשמו התכנסנו כאן הערב. בוא נגיד מיד מהו... יצחק לאור, חנוך לוין, מונוגרפיה. נכון. אני כתבתי... הוצאת הקיבוץ המאוחד. נכון. ובוא נזכיר שזה אחרי שכבר לפני כשנה, בכתב העת הספרותי שאתה עורך, מטעם מספר 19, יש לו עוד כותרת, ספר חנוך לוין הצעיר. נכון. שבו אתה עושה דבר שלא עושים בדרך כלל בכתבי עת ספרותיים, וזה גם כתב עת לא דק. שיוצא פעם בשלושה חודשים בערך, נכון? בדיוק פעם בשלושה חודשים. המילה בדיוק מאוד חשובה, כי אחרים מבטיחים, אבל לא כך מוצאים פעם בשלושה
חודשים, ושם יש הרבה מאוד גם חומר גנזכי וגם חומר לא גנזכי שבכל זאת לא כונס, וגם הרבה קומנטים אישיים ולא אישיים מאוד מעניינים, וחוברת כולה מוקדשת. אז אני אחזור לזה, אני את הספר כתבתי כעבודת, בהתחלה כעבודת דוקטור, לתואר דוקטור, דוקטורט, מתוך תקווה להשיג פרנסה. זו הייתה הסיבה, פרנסה? זאת הסיבה, זאת הסיבה. האוניברסיטה אכזבה אותך. מאוד, אבל חנוך ניבא לי את זה. עכשיו, למה אני מספר? מה הוא ניבא לך? הוא ידע בדיוק כמוני במי זה תלוי, והוא ידע שלא יצא מזה כלום. עוד יותר טוב ממני, הוא אגב היה מאוד מפוקח ביחס לאנשים. עד היום יש לך רוגז גדול על האקדמיה. ואיך עוד? למה היית צריך להיות שם ואתה לא שם? הייתי צריך לחיות טוב כמוהם לפחות. ולמה הם לא לקחו אותך? צריך לשאול אותם, ולעשות בזה שאלות אישיות. מה הסיבה היא פוליטית? היה נוח לו. האוניברסיטה יש לה חשיבה פוליטית? בוא אני אגיד לך, לדעתי הפוליטיקה הייתה תירוץ. אני אצטט פרופסור אחד, שלחתי עיתונאית אחת, חברה מהעיתון, שאמרה לי, נו למה? אמרתי לה, למה שאני אגיד לך? תחיל לשאול את מי שאת סומכת עליו. והיא הלכה לפרופסור אחד, מחוג להיסטוריה דווקא, ושאלה אותו, נו תסביר לי. אז הוא אמר לה, בחייך דליה, זו דליה קרפל, אדם של הארץ. כן, אתה, אדם מגיע, היא לא עשתה את זה כדי לעשות כתבה, עשתה את זה בשביל, כאילו, כדי לברר לעצמה לגביי. אדם מגיע לפקולטה, אחריו כבר שלושה רומנים חשובים, ספרי שירה, ועוד עכשיו הוא רוצה להיות דוקטור עם קביעות ולהיות גם חוקר. זה מעצבן, כן. כן, תראה, מה זה עניין של אגו? לגמרי. תראה, כל העירה, אם אני רגע יוצא מהרוגז, ואני לא אצטייד בו עכשיו לצורך השיחה הזאת, ואני אנסה לחשוב על זה... אתה מסוגל? כן, אני אנסה לחשוב על זה בתור כותב רומנים. כן. אתה יודע, ברומן כמו עורך דין מייצגים את כל הדמויות. נכון, לכן אני אגיד לך את זה. כל ההיררכיות כנראה, כל הישויות ההיררכיות, בונות סוג של העדפת בינוני. אף אחד לא סובל שעל ידו יש מישהו שעלול לטפס בזכות מצוינות. ראינו דברים מדהימים עכשיו עם המינויים בצבא, שאנחנו רק יודעים את הצד הסנסציוני שלהם, אבל יש בהם כנראה הרבה מאוד מהדברים האחרים. זאת אומרת, מהיכרות אישית, אם לפחות פרשה אחת כזאת בצבא, אני יודע שגם שם, פה בכל מקום, יש העדפה של הבינוני. זה לא מרגיע אותי, זה לא מרגיע את הכעס שלי, אבל אתה צודק, כשאתה כותב רומן, ואני יודע את זה טוב, אתה לא כותב מלודרמה, אתה כותב, ואז, אילו כתבתי על זה, הייתי צריך להצטייד בהרבה מאוד ריחוק כדי לעשות את זה, ולכן אני לא כותב את זה. אבל תראה, פרופסור שהיה קובע שם, גם כתב על רומן שלך, דברים מאוד מאוד משבחים. דקה, שם, אבל למה לתת שם פרנסה? לא הייתה אבל בעיה אבל של אבל אגו. אבל למה לתת פרנסה? למה לא להפוך אותך לתלוי בו? למה לתת פרנסה שהיא פתאום בבת אחת משוחררת מכל תלות? אבל בוא נחזור... לא היה בך איזה צד כמרצה, לפעמים משולח, לפעמים, אתה יודע, צבעוני, נקרא לזה צבעוני. בוא נגיד שהייתי מרצה מאוד מעניין. בוא נגיד שלא באתי בלתי מוכן לשיעור אחד אפילו לא. אבל בוא נחזור רגע לשיחה... כתבת מספיק פרסומים מדעיים. בשלב שבו הייתי, כן, אבל אנחנו לא רצינו את זה, כן. בהרבה מאוד נושאים, אני יכול למנות לך את הטווח, אז תראה... אתה עוד רוגז על זה. ודאי, ודאי, ודאי. אני מניח שעד סוף חיי. אבל אני רוצה לחזור לשיחה עם חנוך. כן. הייתה לנו שיחה על זה ב-25 ליולי 99, חנוך נפטר ב-18 לאוגוסט 99. אין 55, אה? כן, זאת השיחה לפני האחרונה שלנו. זאת השיחה רצינית. אני כבר גמרתי את הדוקטורט, הוא כבר קרא אותו. אני נהר... על הדוקטורט? הוא אמר, טוב, עכשיו זה יכול להיות בשביל להחזיק את הדלת, שלא תתערק מהרוח. זאת חוכמה שהוא משתמש בה, הוא פעם כתב על סימן קריאה. נכון. הוא פועם המצחיקה כזאת סאטירה, של זונה, שהזונה מקבלת את זה בתור אתנן, ושהספר, סימן קריאה יכול לשמש להחזקת הדלת. אמת, אמת. הוא כתב את זה רק פעם אחת. לי הוא אמר את זה בצורה, הוא מאוד שמח שכתבתי את הדוקטורט. ואז אמרתי לו, תראה, אני לא הולך לפרסם את זה כספר,
אם אני לא אקבל פרנסה, כי נמאס לי לעבוד, לתת יותר מה שקיבלתי. הוא אמר לי, אני לא אשכח את זה, זה היה חדר בתל השומר, הוא עדיין לא היה בחדר לבד, אני תכף מוכן לדבר איתך על הימים האלה, אבל הוא אמר לי, אל תעשה דבר אחד, אם זה לא עוזר לך להסתדר ולחיות כמו בן אדם בחיים. עכשיו תשאל למה בכל אופן הוצאתי את זה. בסדר, עברו 10 שנים אחרי מותו, עבדתי על ספר חנוך לוין הצעיר, אמרתי לעצמי, אלה שבעטו בי, הם יכריעו גם עם החיבור שלי על חנוך לוין. באמת לא מבין? מה הקשר? לא, אני אז אמרתי, תראה, אנשים מקבלים על פחות מזה, על מחקרים הרבה פחות חשובים מזה, חיים טוב, אני לא יודע אם אתה יודע כמה טוב, אבל נעזוב את זה. בוא נחזור לחנוך. אמרת שאתה רוצה לספר על ההופעה האחרונה של חייו, זה לא הסדר הכרונולוגי כידוע. אבל שמע, מוות הוא מוטיב חוזר, מוטיב, המילה מוטיב גם מעצבנת, בהקשר של חנוך לוין. זה עניין שחוזר כל הזמן אצל חנוך לוין, עניין המוות. לכן, שמע, הזכרת, בוא נדבר קצת על החודשים האחרונים שלו. אז תראה, קודם כל לבית חולים אי אפשר לבוא בלי לבקש רשות קודם. אני לא יכולתי לבוא לבית חולים. אז הפגישה הזאת שסיפרתי לך עליה, שבו דיברנו על אין סיכוי לקבל עבודה, כלומר הוא אמר אין סיכוי, זה היה אחרי שקיבלתי רשות, הוא ביקש ממני להביא לו את מותו של איוון איליץ'. עכשיו אני אמרתי לו בטלפון של טולסטוי, כן, אמרתי לו, מה איתך? אין לך מה לקרוא, עכשיו אסף סיפור, אין לך מה, ייסורי תופת, אני לא אמרתי לו, אתה עובר, אמרתי לו, אם כל מה שאתה עובר, אתה צריך לקרוא דווקא את ייסורי, אמרתי לו, עזוב את זה, אני אביא לך משהו אחר, אל תקרא את זה. אני חשבתי שהוא... יודע שיצא תרגום חדש של קריקסנוב לסיפור הזה. לא, הוא לא ידע שיצא סיפור חדש, שתרגום חדש. תרגום טוב דווקא. נכון, ואני קראתי את התרגום לפני שהוא ביקש ממני, ואני לא הבאתי לו את זה, ואז ראיתי, הוא היה עקשן הרי כמו פרד. היה לו במיטה הספר הזה, התרגום החדש. עכשיו, בדרך כלל, הוא נורא לא אהב תרגומים חדשים. היה לו קשר רגשי אז, לא בגלל איכות. זה קל להבין. היה לו קשר רגשי אז. לי לקל להבין. כן, היה לו קשר, למשל, שתרגמו מחדש את קפקא. הוא לא אהב את זה, הוא רצה את הקפקא שהוא הכיר בעברית. שנהר. הוא, לא חשוב עכשיו אם התרגום היה יותר טוב, הוא אהב את התרגום הקודם. במקרה של קריקסנוב, אני צריך להגיד שהוא נורא התלהב מהתרגומים שלו. זאת אומרת, הוא מאוד אהב את התרגומים שלו, הוא לא הכיר אותו, אבל הוא מאוד אהב את התרגומים שלו. אז זו הייתה השיחה, זה הדבר אחד שאני יכול להעלות מהשיחה הזאת. עכשיו, היה עוד דבר, אבל הוא שכב לא לבד בחדר, ו... אחר כך הוא עבר ממש בסוף, הוא עבר לחדר נפרד, אבל אני אז אמרתי לו, זה היה אמרתי לו כמה פעמים בשנה האחרונה, אתה חנוך לוין, שישיגו לך, תבקש. הוא לא השתמש בשמו, הוא לא היה מוכן. זאת אומרת, זה היה מאוד מעניין, זה לא... לא יכלו לבקש בשמו. זה יכול להיות, אני לא נכנס לאחרים. אני נכנס לו, אני מנסה רק את הזווית שלו. הוא המשיך לעבוד על השכבה, נכון? לא, השכבה הוא עבד בזמן הטיפולים, הוא היה חולה. הוא... נקלע מאוד בסיכוי לעבוד על הבכיינים. הבכיינים, כן. כבר שם, בעצם בשלב הסופני.
זה היה מאוד קשה. הוא דיבר על המוות באופן ישיר, הוא הרי כל כך הרבה עסק במוות. עוד הפואמות הראשונות שלו, אני חושב שקראתי עוד בסימן קריאה 2 או 3 את חיי המתים, ככה הגיעו לתיאור הזה שהשלט שוכב בקבר ומתגעגע לכתף של השלט של אבא שלו. זה הרי שובר את הלב. נכון, זאת פואמה שאגב, יש שם אותו חלק שאתה מדבר עליו, אותו חלק שאתה מדבר עליו בפואמה, שבו המת מתגעגע, לא גם המת מתגעגע על השקעה ההורית של האבא. שגם האבא ואבא שלו, השלט מתגעגע על השקעה של אבא שלו. שם הוא כבר חוזר להומור, אבל באותו קטע, זה אחד הקטעים היחידים, אני אגב קראתי את זה כל שנה שלימדתי חנוך לוין לסטודנטים את הקטע הזה, ותמיד רעד לי הכל בקטע הזה. זה הקטע שבו המקום היחידי שחנוך לוין לא אירוני. אני דבר שאתה ואני משותפים בו לגמרי, אני לא, לא עם סטודנטים, וקראתי את זה עשרות פעמים. ולכן אני רוצה להגיד לך שהחיים שלו בצל המוות, הם חלק ממה שעבר ילד בן 12 וחצי. שאביו מת. לנגד עיניו בחדר וחצי, בחדר שבו גרו ביחד, שבו... הוא ראה כשאביו מת? לפי, אני לא יודע ממנו, אבל באחד המקומות, מכמה מהאנשים שמעתי, זאת אומרת, דוד אחיו אומר שהוא לא מצליח לזכור איפה הוא היה בדיוק. דוד לוין, הבמאי, שהמנהל הבימה. אחיו, כן, שגר היום באדינבורו, שמפרסם הרבה מאוד שירים מטעם, שאני מאוד שמח לפרסם אותו. שהוא מקור, לא אכזב לפרטים ביוגרפיים על אחיו, כמובן. הוא נתן לו הרבה ספרים לקרוא בשנים בילדותו. נכון, דרכו הוא התוודה לעולם הספרות. וגם הוא ביים את קטשופ ואת מלכת אמבטיה. היה להם קשרים, דוד ביים. כן, היה להם קשרים מאוד חזקים בהתחלה עם האמא. רגע, עדנה שביט ביימה את מה? את אני ומלחמה הבאה. כן. זה היה הדבר הראשון, זה היה בתחומי האוניברסיטה פחות או יותר. כן. באו לעדנה שביט, היא ביימה את זה, היה לה את האומץ ואת היכולת להבחין שמדובר במשהו חדש. זה הדבר שהוא, מי שהשתבח בזה, או מי שזכה בזה, יכול היה, באותן שנים, יכול להגיד לעצמו, אני ראיתי שמדובר במשהו. כבר אז ידעו. כלומר, אתה מספר שחברים שלו, לפני, הוא התחיל רק לפרסם, אולי אפילו לפני כן, כבר היה איזה סוג של קסם, נקרא לזה מסתורין, נקרא לזה קריזמה, לא יודע מה, שהייתה קיימת מההתחלה. בוא אני אגיד לך יותר מזה. ככל שדיברתי יותר עם חברים שלו מהתיכון ערב שבו הוא למד, הוא למד תיכון עירוני א' ערב, כבר אין דבר כזה, אבל אז זה היה לנערים עובדים ונערים... יש הוא למד קודם בצייטלין הדתי. שנה אחת בצייטלין. ושם בדי לא סבל את זה, וגם לפני כן היה... הוא למד בית ספר דתי אחר. הוא למד ביאבץ, בית ספר דתי בתחנה מרכזית. כיתה ת' הוא עשה בצייטלין, ואז אמא הוציאה אותו משם, כי הוא לא היה כסף. לא, הכסף הייתה צריכה לעזור את פרנס, אבל הוא סבל שם מאוד בצייקלין. סבל שם מאוד. ומבחינה זאת, התיכון ערב היה כנראה, קודם כל הוא סיפר לי הרבה על התיכון הזה בעצמו, אבל אחר כשיצא לי לדבר עם אנשים אחרים שהיו, איתרתי ילדים, ילדים מהכיתה, ילדים. כולם קשישים. הם כבר אז... היה איזה סוג של מסתורין בשבילם, והיה להם כבוד. העתיקו שיעורים ממנו, למשל, והוא נתן להעתיק. אבל הנה, אני אספר לך סיפור אחד, שהוא סיפור שנחרט לי עמוק. מאחד החברים, לא ממנו. הייתה עצומה. החתימו עצומה נגד המורה למתמטיקה. שהוא לא טוב, שיחליף אותו כי רוצים מורה אחר. ואנשים חתמו, חתמו, והגיע אליו חבר שלו, חבר שלו טוב, משבזי. ואמר לו, חנוך, תחתום. אמר, אני לא חותם. אז הוא אומר, למה? אז הוא אומר, אם אני זוכר את הציטוט טוב, כל חתימה זה סיכה בגב, וכל העצומה הזאת זה סכין בגב, ואני לא חותם על עצומה כזאת. עכשיו יש הפואנטה שהיא עוד יותר חנוך לוין אפילו מהקודמת. אז למה לא אמרת לי קודם שאני לא אחתום? אני לא אומר. עכשיו זה היה הוא. קודם כל הוא זכר טוב תמיד את הטבע הלינצ'י שיש לאנשים כשהם מתגדדים יחד, וזה חוזר אצלו בעיקר במחזות זוועה. והדבר השני זה העובדה שהוא לא אומר לאנשים מה לעשות. יצחק לאור, אבא שלו, מה? ישראל לוין היה שמו? כן. כמו שמו של אחד של הבן הבכור שלו. כן, וגם של סופר. כן, כן, של חוקר, אבל זה תפוס. כן, בסדר. מה, הייתה לו מכולת? הייתה לו חנות שתכולתה עברה מתוכן לתוכן. כלומר, הוא פעם אחר זה ופעם אחר זה, באזור גאולה, פעם אחר זה, זה לא הלך. הוא תמיד, הוא עבר מכישלון לכישלון.
איש רך ועדין מאוד כנראה, שר יפה, שר טנור יפה. גם בבית הכנסת. גם בבית הכנסת, וחנוך מאוד אהב לשמוע אותו כנראה בתור ילד מאוד קטן, הוא פעם גאה בבכי שהוא שמע את אבא שלו, זה אני יודע מדוד, מהאח, שערב החגים האבא התכונן לתפילה, ואת הטנור שלו, חנוך עמד בלול, ואז הוא פרץ את בכי שהוא שמע את הטנור הזה. ואין אבא במחזות? אין אבא במחזות. יש אמא הרבה. יש אמא חזקה. מה תספר על אמא שלו? עכשיו תראה, אלה שהכירו אותו בשנות חייה, היו חברים טובים, אז גם הכירו אותה. אני רק יכולתי משיחות, את הטיפוס טיפוס. והיחסים ביניהם גם היו טיפוס טיפוס, יחסים. הוא למשל הלך לאכול אצלה, כל עוד היא גרה בראש פינה, באותה... רחוב ראש פינה. רחוב פינה 18, פינת עקיבא אייגר. יד התחנה המרכזית. זה אגב הולך להרס הבית הזה, ומאוד... לא ישמרו אותו? מילא לא ישמרו אותו. זה שהעירייה לא התחייבה שיעשו שם שלט, על הבית האומלל העלוב הזה. לא, בשלט יעשו. תראה, בינתיים אין התחייבות אפילו על זה, כי הקבלן לא רצה להתחייב. אני חשבתי לעצמי ששלט שם לא היה מזיק, כי תראה, הוא גדל בחדר וחצי. אי אפשר להציל את הבית הזה? שיהיה חלק מהבית הגדול שבו אני לא מאמין. תראה, לוואי, אם התוכנית שלך תעזור לזה, אז בבקשה, אתה אדם עם השפעה יותר גדולה ממני. אני רק אומר לך שהחדר וחצי הזה, זה החדר וחצי, חלק גדול מהספרות העברית. תכתוב את זה מאמר בארץ, מה אין לך השפעה? בני דורו, ילידי שנות 40, לא באו מהרקע הזה של העוני. הוא בא מרקע של עוני גדול, וזה נחרט אצלו מאוד. זה העוני של אשכנזים. היה גם עוני של אשכנזים לשם שינוי. עוני גדול ממש. כן, שם בבית היה עוני גדול ממש. אני למשל ניסיתי לברר במהלך הכתיבה של ספר חנוך לוין הצעיר מטעם 19, ניסיתי לברר מאיפה היה לו כסף בכל אופן. הרי הוא למד באוניברסיטה, בסדר, אז האוניברסיטה עוד לא הייתה יקרה כל כך כמו היום. והוא הגיע, אז אמרו לי שהוא פשוט, התשובה היחידה הייתה שהוא חי על פרוטות. עכשיו, הוא מאוד, וזה מאוד חשוב כדי להבין את יצירתו אחר כך, הוא התעקש לחיות מכתיבה. מההתחלה. מההתחלה. לא לעבוד... מחר בלונים, את סיפרת. כן, הוא מחר בלונים יחד עם אלכס קאגן. סוחרי גומי אולי קשור לזה. נכון, נכון, כן. ובוודאי הזכיר לו. עכשיו, אחד הדברים שאפיינו אותו, ועוד פעם, זה ממש חנוך לוין כמו שאני הכרתי אותו, זה שהוא היה מתחיל, היו ילדים שרצו לקנות, למשל בגן הקופים ברמת גן, הוא הלך למכור בשבת בבוקר, הוא גר לא רחוק בשכונת ברחוב, אז הוא הלך בגן הקופים ברמת גן למכור בלונים. וילדים קטנים נורא רצו את הבלון, אבל היו רצים לאבא לקחת כסף, ואם לא נתנו להם כסף, הם היו חוזרים, ובעיניים קלות מסתכלים על בלונים, אז הוא נותן להם חינם. עכשיו, אני במו עיניי ראיתי איך הוא שיחק, היה לו קפיץ נגד כסיסת ציפורניים, עם קפיץ כזה, והילד שלי היה אז בן, לא יודע, בן שנתיים או שלוש, והוא ראה, ככה הוא מסתכל, הוא אומר, אתה רוצה? כך. ואחר כך הוא פגש אותו שוב, ושוב, הוא כמובן איבד את זה הקטן, והוא ראה, עוד פעם הוא נתן לו את זה. הייתה בו נדיבות עצומה. ובעיקר לילדים, בעיקר לילדים. זאת אומרת, הגיל האידיאלי מבחינתו היה גיל 3. גם לנשים, תשמע, נשים שהן תמיד גבירות, והגברים הם עבדים, וכל הדברים הנוראים האלה שקשורים בנשים, גם בגברים למען האמת, אבל הצד החלש לפעמים בכל זאת מרקח קצת את התחושה. גם לנשים, כי אני שומע, נפגשתי במשך השנים בחורות שהכירו אותו וככה, אמרו לי, הוא היה נדיב ונחמד מעין כמוהו, שום קשר בכלל לרושם שהמחזות. אז תראה, קודם כל זה נכון, ואחת הבעיות שלי בעניין שמירת אמונים, אני אסביר את עצמי, זה לא על סודות, אלא על הידיעה שהוא מאוד רגיש היה שינסו לפרש את יצירתו באמצעות ביוגרפיה. הוא היה מאוד רגיש לזה. זה היה קשר, אתה רואה, לאמא, לאבא, לשכונה. נכון. עכשיו, אז אני אמשיך. העולם, למשל, אני מנסה לשחזר שאלות ותשובות שכבר אין לי. אין לי אפשרות לשאול ולענות. אחת השאלות זה, תראה, בעולם שלך, אני אסכם את זה, זה בספר, בספר, במונוגרפיה, ניסיתי להתמודד עם זה. בעולם שלו, האישה היא בראש הפירמידה, היא שולטת. זה על במה. בעולם הרי מדובר באיש שקבע מי יהיו השחקנים,
שקבע מי המוזיקאי, שפסל תפורה ואישר תפורה אחרת, שקבע הכל, ששלט בהפקה עד הסוף, שגם כתב וגם ביים, ובכל אופן העולם המדומה שלו, שאותו הוא מציג על הבמה, הוא היררכיה הפוכה לגמרי. עכשיו השאלה היא כזאת, מה הוא היה עונה לי על זה? ואני חושב שאני יכול לנחש, אני אומר כן, אבל כל זה נעשה כדי להגיע אל איזו אישה גדולה ושהיא תרצה אותו, נניח. תראה, אני בסדר. אתה מבין מה אני מתכוון? אני מבין, ואני אנסה להגיד לך את זה בשפה שלי. אני פעם אחת דיברתי עם עומרי ניצן, אמרתי לו, שמע, לא זוכר אחרי איזה מחזה זה היה, שעומרי ניצן ביים, אמרתי לו, שמע, רוב הסופרים האקזיסטנציאליים, לפני דורו של חנוך לוין, מצמצו, תומאס מן עם ההומניזם, גרהם גרין עם הדת, עם הקתוליות, אני יודע, קפקא לא מצמץ. חנוך לוין לכאורה לא מצמץ מול המוות, מול חוסר השחר, מול העליבות, אבל לי יש תחושה שהוא כן מתמצ רק במובן אחד. הוא קורא לנו להכחשה מהבמה, שנעשה לו, לא, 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 לא. והוא רוצה שאנחנו נגיב לו, לא. לא ככה. כלומר, שזה לא רק כל כך. שזו קריאה להכחשה שלנו. הוא אומר לנו את זה שלך הכי איומה, בלי למצמץ. המצמץ הוא שהוא רוצה שאנחנו נגיד לו לא. אם אתה מתכוון למחזות המיתוס, האכזרי מאוד. אני חושב שזה היה אחד ממחזות המיתוס. כן, כן. אז אני מוכן לגמרי מסכים איתך. צריך להוסיף לזה אבל עוד דבר. שמחזות המיתוס האלה, וזה אני לא יושב עכשיו ואביא לך את הציטוטים, אבל אני מוכן שאנשים יקראו כך. אין כמעט מחזה מיתוס שבו לא נרמז לקהל. אתם חושבים שזה סבל? פה אתם עוד לא יודעים כלום. היה בו, הוא נסע עמו זיכרון של חיים הרבה יותר עלובים מהחיים של הקהל שלו. ואת זה הוא אף פעם לא הניח בצד. לגבי הקומדיות, הוא אמר לי פעם משפט אחר. אתה העדפת את הקומדיות. בספר אתה אומר, הקומדיות, דבר שכי קרוב אליך. אני חייב לך, אגיד לך יותר מזה. אפרופו השיחה, ההזכור של אלוהים בתור כבוד להבטחה למת. אני התעסקתי בעיקר בקומדיות, ואמרתי לו פעם דוגרי, קשה לי עם המחזות מיתוס, כי אני לא יכול לראות את זה על הבמה, את הזוועה הזאת. אני לא מצליח להסתכל. זה נורא קשה. אני מוריד את העיניים, כשאני רואה את ה... אוכל את הילד שלה, מה זה? יום אחד שוחחנו ושאלתי אותו על מחזה מסוים שהוא עובד עליו, ואמרתי לו זה מחזה מיתוס שהוא בשיחות בינינו קרא לזה זוועתון. הוא פעם אמר לי, קרא לזה זוועתון. הוא אומר לי, זה זוועתון ואיך עוד? כלומר, איך עוד זה היה? כי אתה הרי לא תוכל לסבול את זה. ואני ידעתי שזה קצת לא, כן, קצת כואב לו, כי מרבית המחזות שהוא כתב בשנותיו, בעשור האחרון לחייו, או אפילו יותר, ב-15 שנים האחרונות, היו מחזות מיתוס, שרובם לא הוצגו, וספק אם הם יוצגו. כי התיאטרון אחרי הכל רוצה להכניס כסף, וזה לא הולך כספית. חלק הלכו כספית. למשל? אני יודע, שניים, שלושת הארוכים הגדולים. רק איסורי איוב. איסורי איוב לא הלך. רק איסורי איוב. אבל, ואז כשישבתי לגמור את הספר הזה, את המונוגרפיה, ואז אמרתי לעצמי, אין לי רשות לגמור אותו בלי להתמודד גם עם הדבר הזה, כי הבן אדם הרי השקיע בזה המון. ובאמת, הפרק פה, אני חושב, פרק לפני האחרון, הוא הפרק הארוך ביותר, לדעתי הכתוב טוב ביותר, הוא פרק לא אקדמי. איך הוא עמד בזוועות? יצחק לאור, הוא לא רחם על האנשים. זאת שאלה מעולה, ואני חוזר על מה שקודם אמרתי, ואולי בצורה אחרת. הוא ביקש לעשות מזה אסתטיקה כלשהי, ולהגיד, תראו אתכם. זה רק תיאטרון הוא אמר. לא, להפך. זו מציאות תיאטרונית. לא, גם ההפך. אתם קונים כרטיס בשביל לראות זוועה. אבל הוא גם דיבר על מציאות, אתה כותב על זה, מציאות תיאטרונית זה לא המציאות של החיים. נכון, אז באמת... זה משחק בתיאטרון. אז זה נכון שבהולכים בחושך, הוא ביקש מן לכתוב את המאמר של תוכניית הבימה. כן. ומאוד מאוד שמח שכתבתי מאמרון קצרצר שם, משהו לתוכניה של תיאטרון. ושם כתבתי את המשפט שאצל חנוך, הגאולה היחידה, בסופו של דבר, הגאולה היחידה מהסבל.
זה הבמה של התיאטרון. והוא היה כל כך מאושר מהמשפט הזה, ואז הבנתי שהוא באמת חושב ככה. הנוסח של קטרזיס? לא, לא. במובן שכל היום, תראה, בוא נראה, יש ספר ילדים שהוא כתב בהתחלה, על הדוד מקס רואה את העולם, זה ספר ילדים ראשון שהוא כתב, היחידי, אבל יצא מוקדם מאוד. ושם בעצם יש כל הסיפור כולו, הילד מקס אין לו אבא והוא הולך לחפש אבא ומוצא בסוף את הקרקס ומוצא בקרקס את כל שמחתו. כן, התיאטרון הוא מין גאולה בשבילו, הייתה מין גאולה מתוך הגיהנום הזה. תגיד לי, איך איש כמוהו שכתב כל כך הרבה גסויות והפרשות וגזים כאלה ואחרים בלי סוף, בחיים שוב הוא היה איש עדין מהן כמוהו, לא היה לו נוסח דיבור כזה. לך יש יותר מאשר לא. נכון. אולי בגלל שאני גדלתי בית יקי, אז אני שחררתי את עצמי. אבל אתה צודק. קודם כל אתה צודק. זאת אומרת, צורת הדיבור שלו הייתה, הוא היה צריך להמציא לכל מילה שאנחנו, יש לנו, אין לנו אלא מילים גסות, הוא היה ממציא לזה מילים. הוא הלך ברחוב, למשל, עם חבריו הטובים ביותר, דני וויטק טראץ', והיה, הם מדברים פולנית ויודעים פולנית. כן, פגשתי את אחד האחים בפריז, הרי הוא גר בפריז, יש לו אוסף יפה, וחנוך לוין בשביל שניהם הוא, נכון, אבל זיכרון מדהים. דני היה הולך, דני היה הולך, וחנוך היה הולך ועוצר פתאום ומנסה להמציא מילה בפולנית, שצ'רשצ'ון, משהו כזה, והיו אומרים לו לא, אז הולכים הלאה, והיה עוד פעם מנסה להמציא מילה פולנית. הוא גם שמות חנופק, חלופק זה חלק מהשמר. כן, תראה, צ'ופק. גם אנחנו במשפחה פולנית, כן. צ'ופק זה אחד הגיבורים הכי חשובים אצלו במחזות קומדיה מחור. זה נר רפואי, צ'ופק. כן, זה נר רפואי. אז לפעמים יש דברים משעשיים, משום שלמשל, למה כל כך דרוש לגזים לפעמים עד כדי כך? תראה, קודם כל, אילה איש העדין הזה. מה זה דרוש? המסורת של הקומדיה, מאז ומתמיד. בכל מחזה? המסורות הטובות, הטובות שבקומדיה. תראה, תיקח את אריסטופנס בצפרדעים, במקלה, בצפרדעים של אריסטופנס, מפליצה. זה נורא מצחיק, אה? וזה נורא מצחיק, אנשים מתגלים מצחוק, אז יכולה שופטת עליונה שגינתה פעם מחזה שלי על זה שיש בה כל מיני סטיות, בסך הכל הייתה שם מציצה. פשוט, היא לא ידעה אותה שופטת, זה הדודה של ראש הממשלה. כן, כן, אבל הדודה של ראש הממשלה, אז היא לא ידעה פשוט. כל תולדות, למשל תולדות הקומדיה, זה תולדות ה, הרנסנס האיטלקי, כן. אתה יכול להבין דוגמאות. עכשיו, חנוך ידע, יותר מזה, בואו אני צריך להגיד לך דבר אחר. הוא לא שם חצי קצוץ על התרבותיות של הקהל שלו, וזה סוד הקסם שלו אצל הקהל הפשוט. יכול להיות שחלק מהקהל בא לעולם התיאטרון ולא רוצה שיגידו לו פלוצים, כי הוא בא לבוש טוב, הסתרק טוב, הלך למספרה וכו'. אבל הצד השני של זה הוא גם כזה. תראה, מציג עכשיו בקאמרי איכס פישר. זאת הקומדיה האחרונה שכתב חנוך בחייו. הוא כתב את זה ממש בשלב של בית החולים. זאת קומדיה מאוד מאוד גסה. יותר גסה מכל קומדיה קודמת. אני לא אכנס עכשיו לעניין, זה משחק בקאמרי, ואנחנו לא, זאת אומרת, מי שרוצה יראה את זה שם. אבל ככה הוא נפרד מהעולם. הוא לא נפרד מהעולם באיזה שיר פיוטי, אלא הוא נפרד. לא, לא נכון. שמע, השירים האחרונים שלו, כשהוא עם, עם אשתו, חברה שלה, לא יודע מה זה שם בדיוק, פתאום היה נדמה לי, שאתה יודע, פעם ראשונה שהוא מתאר אישה, זה בשירים, זה לא במחזות, מתוך איזו אהבה מהסוג הפשוט. פתאום איזו הזדהות, מבט העיניים שלה, אתה זוכר את השירים האחרונים שלו? יצחק היקר. אני חושב שהיה לו איזה מצמוץ גם בעניין הזה ברגע האחרון. יצחק היקר, המחזה שאני מדבר איתך עליו, הוא אחרי זה. הוא אחרי זה. אבל בשירים, אתה זוכר אותם? אני זוכר אותם טוב, אני מכיר אותם טוב, יש לי אותם בקובץ על דיסקט ממנו. זה לא העניין. העניין הוא, אני אומר לך רק את זה, היה בו הכל. היה בו את כל הממדים האלה. כן. תגיד לי, אמרת פולנית, זה פולנית ויידיש, כלומר, יש איזו אינטונציה יידישיסטית נכון. בעברית של הצבר הזה. הוא, קודם כל, הוא הבין יידיש. הוא לא דיבר יידיש, אבל הוא הבין יידיש. אני חושב שחוקר טוב, חוקר טוב זה כמעט אוקסימורון, אין דבר כזה, אבל חוקר שידע יידיש, וידע, חוקר אקדמיה, אני מתכוון. יש כמה שיודעים.
דן מירון. אבל שידע להתמודד עם העברית, עם העברית של חנוך לוין. ולאתר את היידיש מתחת לעברית הזאת. יעשה נפלאות. מאוד מעניין. והשמות האלה בכל זאת? כלומר, המשמעויות או למה? נו, הכל יחד. אוקיי. אז למה המשמעויות? תראה, זה מאוד משעשע, משום שחלק מהקהל מבין את המשמעויות של השירים, של השמות, ואז זה מאוד מצחיק. אני... יש טעויות. כמו אצל עגנון, למובן הפולני או היידישי של ה... עכשיו אנחנו מגיעים בדיוק להשוואה, לא להשוואה לעגנון, למודרניזם, הייתה בעיה, לכל המודרניזם בספרות, הייתה בעיה מה עושים עם שם. האם השם הוא סתם ככה? הרי אין סתם ככה, כי אני בורא יצירה מהתחלה. המודרניזם כולו עוסק ביצירות שהן מהתחלה. אז קפקא קורא להם בקוף, כן, יוסף קוף או דברים כאלה. ועגנון מחפש שמות שיש לכל אחד מהם משמעות. עכשיו חנוך... חי עדיאל עמזה. למשל. כן. או קומר. כן. חנוך, בתור חלק מהתנועה הגדולה של המודרניזם, חיפש שמות שיבטלו לחלוטין כל משמעות, אלא משמעות שתהיה נורא מצחיקה. למשל, קרום זה עקום. קרום זה עקום. כן. דופה, הגיבורה בקרום זה תחת. ביידיש ופולנית, קרום. כן, כן. כן. אז, אבל זה משמעויות שהן בעצם מרוקנות מכל תוכן. באמת העניין הוא איך לברוא משהו שהוא כל כולו מלאכותי. אני מאוד אוהב את הפרוזה שלו, למשל. אני מאוד אוהב את השירה שלו. נו, מי לא אוהב את הפזמונים שלו? שהם גם קשים בחלקם, הם פוגעים בך בקישקס הכי, הכי פנימיים שלך. וכמובן הפרודיות והסתירות וכל הדברים האלה. הם פחות מכירים איכשהו בפרוזה ובשירה, עוסקים במחזות. קודם כל, חלק מזה התחלתי קודם ואני אמשיך את הנקודה של לחיות מפרנסה. אני הצעתי לו פעם הרבה זמן לפני שחשבתי על, לכתוב עליו. אני הצעתי לו פעם באחד מטיולינו, היינו מטיילים ביום שישי אחרי צהריים ברחובות. אמרתי לו, תראה, בוא נגיד ככה. זה היה שיחה על מצבי הכלכלי, כן? ואחר כך זה עבר אליו. אמרתי לו, בוא נגיד ככה, אתה החלטת שאתה חייב לחיות מהכתיבה. וידעת שמי... הוא חי בסדר מהכתיבה? ואיך עוד. כן? ואיך עוד. ואיך עוד. הלווה עלינו. טוב מאוד, אני מאוד שמח. לא, בטח, בטח. חנוך מת כאיש עשיר. אני אומר לך שהבנת מתישהו שמפרוזה ואו משירה לא תחיה. ולכן החלטת להשקיע את כל מאמציך בכתיבה לתיאטרון, והוא אמר לי, זה נכון. כן, זה נכון. זה נכון מאוד. ולכן הוא כתב מעט מאוד פרוזה. אבל הוא לא ביים בגלל זה. ביים כי הוא רצה שזה יהיה כמו שהוא כתב את זה. הוא גם, אני חושב ש... תראה, לי הוא אמר פעם, אני לא במאי. הוא היה במאי נפלא. אבל הוא אמר על עצמו, אני לא במאי, אני מביים את המחזות שלי. למרות שבימויים אחרים אותו מעניינים בחלקם, כן. אתה מדע אחרים אותו? אחרים אותו. בעיקר מבמאים שמשתחררים מהפחד, מה היה עושה חנוך? מה היה אומר חנוך? כלומר, צעירים שלא הכירו אותו. כן. תגיד לי, לא, בסוף בעולם, שמע, הוא ודאי, לא רק המחזה החשוב ביותר בארץ, הוא ודאי, אני לא רוצה להגיד, המחזה הכי חשוב בעולם בעשרות השנים האלה, אבל הוא ודאי אחד מהם. בסדר, כדי לא להגיד דבר סופרלטיבי יותר מדי. למרות שאתה יודע מה חשוב ביותר, זה מה שאני מרגיש. ואולי גם זו דעתך, אני מניח זו גם דעתך. זה לא, העולם לא כל כך מכיר בזה. יש לזה, בוא נענה על זה בשתי תשובות, או אפילו בשלוש. אפשרות אחת זה שאתה צודק, ואז צריך לבדוק למה. אפשרות שנייה, שאולי אתה תהיה צודק עכשיו ולא תהיה צודק בעוד 10 שנים, ולכן... יש שיפור בשנים האחרונות. אוקיי, אז בוא, אז ככה. קודם כל, אבל בהנחה שאתה צודק, שאין פרופורציות בין... תראה, חנוך כתב קומדיות, ונדבר עכשיו על הקומדיות, על היות בפרובינציה במובן העמוק של המילה. כלומר, מה פירוש להיות פה כשמעבר לאופק פריז או טקסס או שווייץ? שמעבר לאופק, הגאולה היא אישה בלונדינית מהמערב. הגאולה, כשזה מוצג, זה לא רק פרובינציה, זה גם הבורגנות. שנייה, אבל, כן. אבל, אבל שם, האישה היפה משם, היא ה...
כשאתה מסתכל על זה, מנקודות הראות של הגוי, או נגיד מילה יותר יפה, של המרכז, הוא אומר לעצמו, זה הצגה של יהודי. למשל, זה לא הצגה של חנוך לוין, אלא הצגה של יהודי. מי הפרובינציה? אני במרכז. איך אני בדיוק אתמודד עם זה? לכן, אני חושב שזה לא פלא שאם עכשיו יש הצלחה לחנוך במקום משמעותי מאוד, זה בפולין. שוב, כנראה שזה נעשה מתוך סירוס גמור של המחזות. זאת אומרת, זה אחד הדברים שצריך להבין. זאת אומרת, בשביל להצליח שם, זה עובר שינויים שהשד יודע שבחייו לא היו עושים את זה. והיום עושים את זה. אני יודע, עכשיו מציגים את... מה מציגים שם? את שיץ. בהצלחה. אז... אתה מניח שסוף הכבוד לבוא? לא יודע. לא יודע, זאת אומרת... כי, שמע, בדרך כלל האמת הרי היא מבצבצת. לא יודע, זאת הנחה מאוד אופטימית. שמניחה גם שהכל בסדר. זאת אומרת, מה שמתפרסם הוא טוב, ומה שטוב מתפרסם, והאם אתה כל כך אופטימי, זה טוב. כן... שמע, אתה מודה ש... מה, שאתה עוד לא הצלחת לפעמים, אחרי כל המספרים האלה, הרי זה לא הדבר היחיד, כתבת מאמרים עליו, כתבת הרבה על חנוך לוין. מה, בסוף, לא הצלחת לפענח את הסוד, או כן הצלחת. איזה סוד? תראה, בסופו של דבר, חנוך לוין הוא נשאר, כיוון שהוא כל כך קריזמטי גם בכתיבה וגם בחיים, הוא נשאר מסתור, מה זה קריזמה אם לא מסתורים? אלא, קודם כל, אני לא בטוח, חנוך לוין עצמו, צריך להגיד, הנושא שנקרא חריזמה, או מיסטוריות של גבר, הוא נושא שנורא הצחיק אותו. יש לו, כן, יש לו סיפור מאוד מצחיק. עצמו היה כזה? יש סיפור מאוד מצחיק. פשוט השלד הזה שלו. יש לו סיפור שנקרא 30, אני איש 30 הדקות הראשונות. כן. ואני נכנס לתוך חדר וכולם מצפים ממני וכו' וכו'. 30 דקות כל הקסם פג. יש לו גם קומדיה שנקראת, עוד לא הציגו אותה, בטח יציגו אותה, שנקראת שוזס ובז'ז'ינה. שוזס הוא גבר שהולך לרופא כדי שתסדר לו זקיפות קומה כדי להשיג את אהובת ליבו. היא נותנת לו חוקן והוא צריך ללכת שבועיים זקוף. אסור לו להוציא את החומר מבפנים. והוא הולך זקוף כולו. מלא בנוזלים, אלא שאז פתאום מאיזו תנועה לא נכונה הכל נשפח לו והכל מתגלה. עכשיו, זה הסיק אותו מאוד, המסתוריות הזאת שיכולה להתמוטט רגע. אני צריך להוסיף. אבל העובדה היא ששחקנים מביטו לב מלמטה למעלה, הוא עורר בהם כבוד עצום וחיבה גדולה. אבל לא מרחק. לא מרחק. מעניין ש... שמע, להגיע לקריזמה בלי מרחק, זה החוכמה. אבל אני, בגלל זה אני אומר, אני נחתי בצד... אתה היית קרוב ובכל זאת הוא היה... הוא נשאר לו... לא, אבל אני צריך להוסיף, אני לא יודע מה זה מרחק, משום שהוא למשל מאוד אהב לכתוב מכתבים. דוגמה, מכתבים אישיים. וכל מה שהיה צריך בשביל לקבל ממנו מכתב יפה, זה לכתוב לו. והוא מיד ענה. הוא עוד לא הוציאו את המכתבים שלו בספר. לא, והוא למשל, והוא ענה גם בתקופת מכונת הכתיבה, הוא ישב והדפיס מכתב מאוד ארוך, אז זה לא, אני לא, ומכתבים מאוד יפים. הוא כתב קל? אומרים, קודם כל אומרים שכן, שנית, הוא פשוט עבד יום-יום, משבע בבוקר עד 1:30 בצהריים, יום-יום כתב. אז הוא היה כנראה עובר ממחזה למחזה אם זה לא הצליח, ומה שאומרים עוד זה שהוא היה שואג מצחוק. תוך כדי. תוך כדי, כן. כן. תגיד לי, נו, אתה... מה קורה איתך? אתה עדיין חם פוליטית כמו שהיית? למה אני שואל? לפעמים יש לי איזה רושם שטיפה התחככת קצת. מה? זה מרתיע אותך לשמוע דבר כזה? לא. מי אתה כחיש? לא, לא, אני לא כחיש. קודם כל, כשמישהו אומר לי משהו, אני מספיק למדתי פסיכואנליזה בשביל להגיד אולי הוא יודע עליי דברים שאני לא יודע. זה דבר ראשון. איך אני כבר יודע? שמע, אני קורא את המאמרים שלך, קורא את הספרים שלך. אז אני צריך... בוא, אני אגיד לך ככה. אני לא אוהב את מה שקורה פה, כמו כולם. או לא כמו כולם, כמו כל אלה שאני פוגש אותם. אני גם... אבל אני קצת פחות מקודם אוהב את מה שנקרא שמאל רדיקלי, שנלחם נגד מה שקורה פה. כן, מה אתה לא אוהב בו? את... יש לי הרגשה שיותר מדי מהם עסוקים בפעילות ופחות מדי במחשבה. נגיד את זה ככה.
מה, זה גם רפלקס מותנה מדי? תראה. בנאלי מדי? לא. בשביל לעסוק, בשביל להניח שיש לך ידע אוטומטי על המציאות, צריך להיות טוטליטר לא קטן. וזה מאוד מפחיד. אתה מוצא שרוב הספרות העברית שנכתבת, מה, לא מושכת את לבך? פרוזה? פרוזה. אני אצטט לך את חנוך לוין, ואני לא אגיד לך על מי הוא אמר את זה, הוא אמר את זה על כמה ביחד. זה הכי טוב. הם כותבים כמו תלמידים בי"ב שמגישים עבודה עם שוליים ועם פרסים למורה. הכתיבה הכל כך בנויה היטב. אתה רואה איך התוכנית צמחה לפני הרומן, איך המבנה המסוכם מראש, המושגי, קדם לדימוי. אתה כתבת רומן במבנה לגמרי משולח, מאחל מלאכים וככה. כן, אם אני אספיק, אם אני אספיק בחיי לכתוב עוד רומן, זה מה שאתה רוצה? זה מה שאני הכי רוצה, אלא שאני פשוט לא מצליח לשבת. אתה רואה, זה דווקא יכולתי לנחש, כן. זה הדבר שאני הכי רוצה. למה אתה חושב רציתי כל כך את העבודה באוניברסיטה, כדי שאני אוכל לשבת 4 חודשים בקיץ במקום אחר על חשבון הקרן ולכתוב? כל העניינים האלה שיהיו לך עם הטענות על הטרדות מיניות, אתה כתבת מאמר מאוד יפה על זה בשעתך, בעיר, איפה זה היה? בעיר. בעיר. זה מאחוריך כל זה? תראה, אני עדיין חולם בלילות על זה. זה עדיין טראומה? זה פוסט טראומה אמיתית, הלינץ' הזה. אני לא נרגע ממנו, אבל זה היה עלילת דם חסרת שחר, ואילו היה לי כסף, באמת אילו היה לי כסף, וגם כוח נפשי, אז הייתי הולך למשפט דיבה. אבל משפט דיבה, אין היום פרובונו בעולם המשפט, כמו שאתה יודע. אומנם ויינרוט אומר שהוא לפעמים עושה פרובונו, הלוואי עליי. כן. ומטעם לוקח הרבה זמן? כן. מה אתה רוצה במטעם? הכותרת המשנה היא כתב עת לספרות מחשבה רדיקלית. תראה, מה שאני רוצה זה הדבר הזה שקודם ציימת אותו בהערת שוליים, ואתה... שאמרתי לך על הקשר בין פעילות למציאות, מה שהייתי רוצה זה שדמות איש השמאל, או האיש השמאל שאני מכיר, יקרא שירה לירית בלי לשאול מה פוליטי בזה, אלא שיקרא שירה לירית טובה. מה שאני רוצה זה שאיש שאוהב שירה, או שהייתי רוצה שאיש שאוהב שירה ישאל את עצמו שאלות שמסע טובה על הממשות שואלת, לא מאמר פוטנוטס אקדמי. זה אידיאל? אני מניח שזה אידיאל. וחנוך לוין אישית מאוד חסר לך, אתה יודע, תמיד אומרים, מה, סופר גם אחרי שהוא עומד, בגיל 55 עומד, מה פתאום עומד בגיל 55? איזה מין גיל זה? אתה לא רופא, אתה. לא, אבל היה הכל להיות אחרת אם הוא מטפל בעצמו מהר מאוד. בכל אופן אומרים, אתה יודע, סופרים, נו מה, איפה הם משאירים את החומר, אז הם לא מתים. כשאומרים לי את זה על דליה רביקוביץ', אני אומר, נו, זה ספר, זה ספר, אבל היא אינה, תשמע, אין. זה מה שאתה מרגיש? הרבה יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה. הקבוצה של האנשים שהייתה קשורה אליו רגשית, זה פשוט מדהים כמה שהחלל הזה של חסרונו עדיין קושר אותם, זה לזה. תראה, הערב לכבוד הספר הזה בבית ביאליק, אתה צריך לראות את השחקנים שהתנדבו לבוא להופיע, שיהיה בסוף אוקטובר, כי האהבה שלהם אליו, עזוב, התלות, אני רוצה להציג, אני רוצה זה, לא. האהבה עצומה אליו. אתה היית יכול לראות איך אנשים, בזמן, הנה סיפור. הוא היה חולה, הוא היה חולה כבר. ואני כיתרתי לו על משהו אחר לגמרי. לא חשוב עכשיו, משהו אחר. ואז אני פתאום תפס את עצמי באמצע ואמרתי לו, מה אני מבלבל לך את המוח, אתה יש לך עובר טיפולים ואני מבלבל לך את המוח. אז הוא אומר, נו. ואם אני עובר טיפולים, אז אתה סובל פחות לזה. דבר. יצחק לאור, תודה רבה. תודה לך.
בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני ליצחק לאור. ערכה שו שוסטר, ביצוע טכני יצחק כזז. אפשר להזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il.